קוראים לי לואר אלטמן, נולדתי בשנת 2000 באזור של ואדי ערה, ואת השנתיים האחרונות שעשיתי בתיכון בינלאומי בגרמניה עם ילדים מ-93 מדינות. בשישי באוגוסט אני הולכת לסרב להתגייס, כי אני מאמינה שדרך הסירוב אני יכולה להעלות מודעות וליצור שיח אחר בחברה הישראלית. בשלב מסוים הבנתי שהדרך של הצבא בעצם משאירה אותנו באותו מקום. אנחנו חיים במעין מעגל סגור. זה עוד פעולה ועוד פעולה ועוד ערג ועוד משאבים כלכליים שהולכים ולא תורמים לשום דבר. אז משהו בתפיסה שלנו לא נכון. בשנתיים האחרונות למדתי פוליטיקה כחלק מהבגרות הבינלאומית, והתחברתי מאוד לטקסטים של טולסטוי והנרי תורו, שבעצם פתחו את העולם שלי לאיציות ולעשייה הלא אלימה. מאוד מאוד התחברתי לקונספט שלהם, זה שטבע האדם הוא טוב, ושמה שהופך אותנו לאלימים בצורה שאנחנו אלימים כיום, אחד כלפי השני, זה המערכת. ובעצם הסירוב שהיא באה מתוך המקום הזה, שאני לא יכולה לתמוך במערכת הזאת. אני חושבת שסרבנות היא לא בחירה קלה. אני חושבת שהסירוב שלי מגיע מתוך ההבנה שאם אנחנו רוצים לדבר עם הצד השני, בדרך שהם גם ירצו להקשיב, יש צורך ויש חשיבות לזה שיהיו אנשים שרואים את הצד השני, ומההיכרות שלי עם אזרחים מעזה, שיצא לפגוש דרך הלימודים, ראיתי שמאוד מאוד מאוד קל להם להיפתח בפניי בגלל הבחירה שלי, ובגלל המקום הזה שמחפש דרך אחרת, ולא בוחר לפעול דרך המערכת המיליטנטית והכוחנית. אחד הדברים שהכי השפיעו עליי להחליט לסרב היה הספר אישה בורחת מבשורה של דוד גרוסמן, שהוא לכאורה מדבר על ההתמודדות של אימא לחייל, אבל הוא משקף בתוכו כל כך הרבה דברים מתוך החברה והמציאות הישראלית, והוא גרם אצלי לערעור פנימי של כל התפיסה של הצבא ושל הערכים שלהם מושתתת המדינה, וגרם אצלי לרצות לעשות שינוי בתוך המבנה עצמו של החברה הישראלית. דרך הספר בעצם הבנתי את הכוח ואת המציאות עצמה שהצבא כל כך כל כך מושרש בתוך החברה ובתוך התרבות שלנו. את התהליך של ההחלטה לסרב עשיתי בקולג' שזה בעצם פנימיה, אז ההורים שלי לא היו נוכחים כל הזמן, ואז שהגעתי הביתה אחרי תקופה ודיברנו על זה, אז כבר היה לי מספיק טיעונים והייתי מספיק מגובשת מול המקום הזה. ההורים שלי מאוד פעילים ומאוד תומכים. הם כל הזמן דואגים להכיר לי ולחשוף אותי לעוד מידע כדי שאני אוכל להתפתח כבן אדם בתוך התהליך הזה. אני מאמינה שלכולנו יש זכויות שוות, שכולנו נולדנו למציאות כלשהי, שהיא לא הייתה בשליטתנו, ולפיכך אנחנו צריכים לפעול ליצירת עולם טוב יותר. אין לי מטרה לעודד עוד אנשים לבחור בסרבנות, יש לי מטרה מאוד ברורה של לבקש מאנשים לשאול שאלות, לבקש מאנשים להסתכל על הערכים שהם מאמינים בהם ולפעול דרכם.